הדבורים הם בעצם מאביקות מספר אחת שיש לנו על כדור הארץ. כמעט 50% מאוכלוסיית הדבורים בעולם נכחדה. אני הילמר קונמן, גר בקריית טבעון, ואני התחלתי לעבוד עם דבורים לפני בערך 4 שנים. אני יכול לחלק את הסיבה לתמותה של הדבורים לשתי סיבות עיקריות. הסיבה החיצונית יותר קשורה לזיהום אוויר, זיהום מים, זיהום אדמה, קרינה אלקטרומגנטית, תעשייה הולכת וגוברת שבאה על חשבון פרחי בר, שזה בעצם האוכל של הדבורים. והסיבה הפנימית מתייחסת יותר לאופן שבו אנחנו בעצם לוקחים את הישות הכל כך יפה הזאת, הם הופכים אותה לסוג של מכונה שאמורה לייצר כמה שיותר דבש, ומכונת האבקה. והאקט הזה מתעלם מהצרכים הכי בסיסיים של הדבורים היום, והופך את החיים שלהם בכמעט 180 מעלות. ובלי העבודה הכל כך חשובה הזאת של הדבורים, של האבקה, של האוכל שלנו, תחל בעצם מין תנועה ספירלית כלפי מטה של התמוטטות של החי, של הצומח ובסופו של דבר של האנושות. וזאת הסיבה שאני קורא לדבורים הלב של כדור הארץ, מכיוון שבלי הדבורים אנחנו לא נשרוד. גידול דבורים ביודינמי זו גישה שרואה את התמונה השלמה של הדבורים, של האבולוציה שלהם. בעצם הגישה האנתרופוסופית הביודינמית של גידול דבורים שהתחיל ממחקריו של רודולף שטיינר, שהוא המקים של התנועה האנתרופוסופית. דרך ההרצאות שלו בעצם נותן לנו להבין, או יותר נכון להרגיש, את הצורך בלחקור את הממלכה הזאת מנקודת מבט נפשית. אחרי שהבנתי בעצם שהדבורים הם הבסיס לקיום שלנו, הם בעצם, אפשר לומר, הלב של כדור הארץ וגם הלב שלנו, הבנתי שאני רוצה להתחיל להבין מה הסיבה להיעלמות או לתמותה של הדבורים, ולחוות את הדבורים מנקודת מבט נפשית יותר, רגשית יותר, פשוט להרגיש את הדבורים. התחושה שעכשיו אני מרגיש, אם אני כל הזמן מדבר על רגש, אז אני מרגיש עטוף בחום ואהבה. זאת אומרת, אין לי מילה אחרת להגדיר את ההרגשה של הדבורים האלה שעוטפות אותי מחבקות כמעט את כל כולי. זאת אומרת, יש פה ממש חוויה של אהבה. בעקבות העבודה שלי עם הדבורים, אני הרגשתי שאני רוצה מאוד לנסות ליישם את הגישה ההוליסטית יותר, המכבדת יותר, ולעבוד על הקמה של מכוורת ביודינמית בקיבוץ הרדוף. מכוורת שתיתן גם אופציה לאנשים עם צרכים מיוחדים לבוא ולעבוד במכוורת הזאת, ולמי שהנושא הזה קרוב לליבו, והוא מרגיש שהוא רוצה לתרום ולתת, כמובן שכל תרומה תתקבל בברכה.